כאן, אצלנו, משרד התשתיות אישר לא מכבר לשימוש שתי מערכות שמסוגלות להתריע על רעידת אדמה. בכמה שניות מראש מדובר, וכמה זה עולה, מדווחת כתבתנו מיכל וסרמן. רעידת אדמה, המערכת נקרא רעידת אדמה. מה לעשות? אין זווית פה, המכונה קצרה. אין זווית? קרה ככה, רק שלמה שמענו את האור. המכונה הזאת לא תעבוד. ככה בקטנה, אחי. מסתוגים על הילים האלה. זהו, תחזיק אותה ככה, אל תזיז. לקחתי מקל. נתתי לכלב שלו פה, שבשתי לו את האף לכלב. הוא לא יצא יומיים. אני דותן אופן, פרופסור משוגע. יום שני, 19 ביולי. נמאס כבר מהמקום הזה. מה אני אעשה? נפוצץ הכל. הכל נפוצץ. טיפה מזה. להסביר טיפה. טיפה מים לבנים. איזה יופי. אחלה? עולה מה? אוקיי. שים פה את הראש של הפצצה. נחבר את זה. הכל. סיף מופץ. נשים את הבן של האישה. Дома мы родители разговаривают со мной на русском языке, только на русском. И на улице... בוא נהנה! אוי! מה קרה? אני תקוע, דני! דני, אני תקוע! אני מסתובב, דני, אני תקוע! וואלה, אורי! וואי, איזה תוכנית תהיה לנו, יואו! תן לו בשכי! I know you like